חום ואהבה. אחת ההמלצות, יותר נכון, אחד הדברים שהכי הרבה המלצות נשענות עליו, זה כי יש בגן הזה כל כך הרבה חום ואהבה. ואני הייתי רוצה רגע שנייה שנהרהר בשאלה הזאת חום ואהבה. איך אני יכולה לדעת באמת שיש חום ואהבה? לפי כמות החיבוקים, לפי כמות הנשיקות? 2 נשיקות זה מספיק חום ואהבה? 4 חיבוקים זה מספיק חום, ואיך מודדים חום ואהבה? מעבר לזה שזה משהו שכאילו, בא לי להגיד אותו כזה, זה נורא מרגישים את זה באנרגיה, נכון, אבל לצערנו נוכחנו לגלות שגם אם אני באה בבוקר עם הילד שלי, ובדרך כלל הבוקר והאיסוף ותקופת ההתאקלמות, שההסתגלות לגן בתחילת שנה שהיא לא פחות חשובה, ואני אוכל לדלות משם הרבה מאוד מידע, אבל רק ברגעים האלה באמת יש לי את היכולת לראות את האינטראקציה ולראות את האנרגיה, ולהרגיש את האנרגיה. אממה, גם אם ילד עכשיו ירוץ לידיים פתוחות של מדריכה, של גננת, של חונכת, זה לא בהכרח יעיד לי שיש שם חום ואהבה. לצערנו אנחנו כבר יודעים שזה לא משקף לנו יותר מדי. אז איך נדע שיש במסגרת שאנחנו מחפשות חום ואהבה? בואו תרשמו לי קצת בצ'אט מה אתן חושבות. תוך כדי שאתן רושמות, אני ככה אוכל לקחת לי שלוק מים.